למה אני אומר תחייכו אל החיים והחיים יחייכו אליכם? כל התפיסה הזאת של הצלחה היא פשוט מוטעת אצל הרבה אנשים. ואני חושב שבזה שאני מחדד לכם את המחשבות, אני מקווה שאתם תוכלו ליצור הצלחה לעצמכם. כי הצלחה זה דבר פנימי, זה דבר שאנחנו מתעסקים איתו בפנים. וזה לא קשור לשום חומר, זה לא קשור לשום דבר אחר, חוץ מההרגשה שלכם ואיך שאתם יוצרים אותו. האמת היא שאתם יוצרים את ההצלחה בזה שאתם מבקשים בקשות עם הראש, פה, בפנים. אתם שולחים תדרים לעולם, אתם שולחים תדרים ליקום כולו עם בקשות שיש לכם פה. ומה שקורה, אתם, ברגע שאתם משדרים את הבקשות האלה, הדברים מתחילים להסתדר לאט לאט לידכם. אתם מתחילים לבקש בקשות, העולם מתחיל לשמוע את הבקשות שלכם, ותחשבו על זה לרגע, אוקיי? כמה פעמים בחיים שלכם, כמה פעמים קרה שהייתם צריכים משהו, פתאום הדבר הזה הופיע בפניכם. תחשבו לרגע, כל הקטע עם אמריקה ולוס אנג'לס והצלחה התחילו בסרטים. סרטים הוליוודיים שאתה רואה ואתה אומר, וואו, בוא נה, תראה את האנשים האלה, וואו, בוא נה, תראה איזה הצלחה מטורפת, איך בן אדם נורמלי מגיע לשם, איך? אבל ברגע שקרתה לי התאונת דרכים, לא היה לי כלום בחיים שלי חוץ מדמיון, כי הייתי מרותק למיטה במשך שנה. שנה שלמה הייתי במצב של שכיבה מלאה, מוחלטת, לא יכולתי לזוז מהמיטה. ברגע שאתה נמצא במצב הזה, כל מה שיש לך זה דמיון פרוע, הדמיון הזה מחזיק אותך, וגורם לך לשבת ולחשוב ולשמחה ולעצב ודברים כאלה. זה מה שמחזיק אותי שנה, כי אין אנשים לידי. ואז התחלתי ללמוד שאני צריך פשוט להפוך את זה למציאות. ואז כשקמתי מהמיטה, הדבר הראשון שרציתי לעשות זה ללכת לאמריקה. איפה אני אחיה, מה אני אעשה, איך אני ארוויח כסף? את מי זה מעניין? זה לא משנה. אני רוצה להפוך את הדמיון הפרוע הזה שהיה לי שנה שלמה במיטה, להפוך את זה למציאות. כי, תשמע, אם בן אדם נורמלי, בן אדם בשר ודם שהוא כמוני, הוא בשר ודם, כן, זה בן אדם רגיל, פתאום הפכת את הדמיון שלו למציאות כזאת מטורפת, אז גם אני יכול לעשות את זה, וגם אתם יכולים לעשות את זה. אנחנו הציירים של החיים שלנו, ואנחנו לוקחים את הקנבס הזה, ואנחנו מתחילים לצייר את החיים שלנו. אם נצייר אותם עם הרבה צבעים, אז הם יראו ככה, זורחים, עם הרבה צבעים, אנרגיות טובות, הכל טוב. תעשו את זה בשחור, ככה החיים שלכם יראו. אתם צריכים לצבוע את הציור שלכם, את החיים שלכם, עם הרבה צבעים, עם הרבה שמחה, עם הרבה אושר, ולדעת מה זה שיעשה אתכם מאושרים. מה יעשה אתכם מאושרים? משפחה? כסף? מה יעשה אתכם מאושרים? אני חשבתי שכסף יעשה אותי מאושר, כסף לא עשה אותי מאושר. הוא נתן לי נוחות לעשות הרבה דברים שלא יכולתי לעשות לפני, אבל זה לא עשה אותי מאושר. מה שכן עשה אותי מאושר, זה פתאום ההרגשה הזאת שאני עושה משהו שאני אוהב. תחייכו לחיים, והחיים יחייכו אליכם. זה 100% עובד, חבר'ה, 100% עובד. Razzle up.